שישי, 3-4 אחר הצהריים. לא לנשים בלבד, עם פרופסור יעקב בורנשטיין. שמעתם מה קרה בחדר לידה? בטוח ששמעתם, וגם ראיתם. אם צפיתם בריאליטי הטלוויזיוני בייבי בום, כנראה שגם התרגשתם. בתוכנית הקרובה נשאל את מנהל מחלקת היולדות של בית החולים ביילינסון מה חשב כשפתח את הדלתות של חדר הלידה למצלמות הטלוויזיה. נשאל את היולדות מה הן חושבות כשהן רואות את השידור, ונבדוק אם בחדר הלידה אצלנו בגליל הלידות נראות אותו דבר. לא לנשים בלבד, עם פרופסור יעקב בורנשטיין. כל שישי 3-4, בצפון ללא הפסקה, 1-900-54-145, תא מספר 10, עלות השיחה 50 אגורות לדקה בתוספת זמן אוויר.